שלום עליכם חברים, היום נעשה משהו inspired by אייל שני. חברים, לפני כ-25 שנה אני הדלקתי טלוויזיה וראיתי בן אדם מדבר על, כבר ניחשתם, עגבניות. לא ידעתי שזה היה אייל שני, זה היה לפני שנים רבות, אבל מאוד אהבתי את המתכון ואיך שהבן אדם מגיש אותו. ובסוף המתכון, מה שמאוד מצא חן בעיניי, הוא הזכיר שלושה דברים. אמר, עם הרוטב הזה אפשר לעשות שקשוקה נפלאה, אפשר להשתמש בו כרוטב פסטה, ובלאדי מרי נפלא. כלומר, קוקטייל בלאדי מרי. ואמרתי, וואו, שלושה דברים כל כך שונים ממתכון אחד, ו-25 שנה לא היה לי אומץ וזמן לנסות. אז היום זה It's now or never. סבבה, יאללה, כי בואו נעשה את ה... כמובן אני אשנה קצת את מתכונו של מורנו אייל שני. קודם כל אני שם פה בסיר הזה שמן זית, הסיר קר. אני אפילו לא מדליק אש בינתיים. שם שמן זית בעניפה וחותך עגבניות עם צ'ופצ'יקיהם. צורה רנדומלית, חתיכות רנדומליות כאלה. ושם בתוך השמן הקר כמצוות השף אייל שני. עכשיו אני הולך לקלף ולהשתמש בכל ראש השום הזה. אני עדיין לא הדלקתי את האש. עכשיו, במתכונו של השף לא היה סלרי, אבל בגלל הוא אמר בלדימירי, סליחה, אני מקווה שהוא לא רואה אותי עכשיו. ואני מוסיף סלרי כי ככה בא לי, אתה מבין? כמובן מלח, כמעט שכחתי. ואני שם אש קטנה ונותן לו, ממתין בסבלנות, להתבשל לגמרי על אש קטנה. התבשל והתרכך ואנחנו עושים פסטה. חשוב חברים שהשום יהיה רך כזה. המנה הראשונה שקשוקה. בוא נראה. אני שקשוקה עכשיו מיריצ'קה הולכת לטעום. I love it. I like that there is not a lot of ingredients. Very simple, but very tasty. הבנתם? תודה רבה, מיריצ'קה. השלב השני, פסטה. מים רותחים עם מלח, כמו שכולכם יודעים. ועכשיו החלטתי לעשות את הפסטה עם הרוטב הזה, וברוטב לבשל את הגלק. כמו שמירי אומרת, כדורי בשר קטנים. ככה נבשל אותו איזה 5 דקות, אני חושב. 4-5 דקות מספיק, ובדיוק הפסטה תהיה מוכנה. So yummy. It's yummy, says Miri. והמנה האחרונה, Bloody Mary. Bloody Mary.
בבקשה. תודה. עשינו את זה לחיים ולחיי אייל שני. טעים. חברים, לא מרגישים את האלכוהול בכלל. ממש קוקטייל נפלא, צדק השף. זה מה שרציתי לספר לכם היום. תם ונשלם, שבח לאל בורא עולם.